في تاريخ الشعوب ونضالاتها يحتل الشهيد قمة المجد، لا قيمة عليا فوق الشهادة. الشهيد هو الذي يفتح الطريق، هو الذي يسطر بدمه الطريق إلى الحرية والانعتاق. الشهيد هو رمز الوطن. وتحية إلى آلاف الشهداء في الوطن والمهجر، وتحية إلى شهدائنا وشهدائكم في الخط الأخضر، هؤلاء الذين أراد المحتل لهم أن يسموا إرهابيون، ونحن نقول لا شيء أسمى من هؤلاء الذين قضوا من أجل الوطن. צריך לחסל את התזה שלך, את דרך המחשבה שלך, כן, ולהחליף אותה בנאומים בעד השהידים, בזה צריך להחליף אותה. אני גאה בנאום הזה. תראה, יש ביטוי בערבית. אני מברך את השהידים שהזכרת אותם שנהרגו על ידי חיילי כיבוש. אני מרכין להם ראש. אני מרכין להם ראש. מצב הגענו, איזה פרלמנט היה מאפשר לך בפרלמנט שבו אתה מברך שהידים שעושים טרור. הזכרתי את שמות השהידים שאני מעלה אותם על נס, ואמרתי שאני מרכין ראש למענם, ואני אמרתי את זה ברמאללה, ואני מרכיב ראש בפני השהידים של טבח כפר קאסם, והזכרתי את שמותיהם, ואני מרכין ראש בפני השהידים של ההפגנות באוקטובר 2000 באום אל-פחם ובסכנין, ואני מרכין ראש כאן בבר אילן על כל השהידים שנהרגו מירי בתוך הפגנות 2000: עימאד גנאים, מוחמד אל-דורה, פארס עודה. לגבי הביטוי יהודית ודמוקרטית, אין שני ערכים מנוגדים שיכולים לדור ביחד כמו שני הערכים האלה. אני לא מכיר בביטוי ארץ ישראל. אני לא מכיר. לא נבחרנו כדי לייצג אותך או אותו. אני לא מייצג את מדינת ישראל, רבותיי. אני לא מייצג את מדינת ישראל. זאת לא זכותו של עם להתקומם ולהיאבק בכיבוש, זאת חובתו. אני תומך, אני אומר את זה בריש גלי בכל מקום, אני תומך במאבקו של העם הפלסטיני כדי להשתחרר מהכיבוש. אנחנו בעלי הארץ הזאת. אני לא מכיר בביטוי ארץ ישראל, אני לא מכיר בביטוי הזה. אוקיי. אני לא מכיר. ולכן אני קובע, אין לנו זכויות בארץ הזאת, יש לנו זכויות על הארץ הזאת. אנחנו מלך הארץ, אנחנו מלך הארץ. על הארץ הזאת, על הארץ הזאת, על הארץ הזאת אין חובה לשרת, אנחנו לא רוצים לשרת. כלומר, הזכות שתהיה שווה, אבל החובה לא תהיה. אין דבר כזה חובה. כאשר הביטוי מחבל כלפיי בא מאנשים כמוך, אני מרגיש גאה להיות מחבל. התנחלויות הן גוף סרטני שיש להסיר אותו. גוף סרטני שיש להסיר אותו. אני בעל הבית כאן. אני בעל הבית. אתה תראי בשטחים הכבושים. רבותיי. האמת היא, אין לי שום ציפיות ממתנחל ששדד אדמה לא, ונמצא שם. אני בהחלט מתייחס אליך כאל גידול סרטני שצריך להסיר אותו. בסדר. איך אומר אורח? הרי אתה היית אפילו יועץ של יאסר ערפאת. נכון, לפני שהייתי חבר כנסת. אין במעשים שלי שום עבירה על החוק. אני קראתי רעיון איתך, רעיון מתון כזה היום, בעקבות הפרשה. ואתה אומר למשל, אני משוחח עם הנייה, ואני משוחח עם מחמוד הזהר. הם בני דודים שלי פחות או יותר, בני דודים מטאפוריים, כן? ויש לי, אני לא רואה את הדברים עם הנייה עין בעין. זה מה שיש לך לומר על עמדותיו של הנייה.
עכשיו, אני קראתי אתמול את האמנה של חמאס, שהיא אמנה היטלריסטית לחלוטין. היטלריסטית לחלוטין. היהודים אשמים בכל העוולות שקרו מזה 400 שנה בעולם, המהפכה הצרפתית, הקומוניסטית וכו' וכו'. זה מה שיש לך להגיד על יחסך לעמדותיו של הנייה? אנחנו לא רואים עין בעין? כשאני אומר שאני משוחח, לפעמים אני מתקשר, לפעמים הוא מתקשר. לא, עין בעין. תכף, אני לא חבר בתנועה האסלאמית, למרות שאני בקואליציה עם התנועה האסלאמית. אני תע"ל, תנועה ערבית להתחדשות, זו תנועה דמוקרטית. אפילו עם שותפיי לקואליציה יש חילוקי דעות מהותיים, רעיוניים, כך גם עם אחרים. אני אודה בפומבי, לא משתמש בביטויים ארגון טרור שאתם אומרים על חמאס. זה לא יצא מפי. אבל כאן... רבותיי, אנחנו צריכים לעמוד על זכויותינו. אנחנו באנו לארץ ישראל כי זו ארצנו, אנחנו צריכים להתיישב בה, אנחנו צריכים לבנות אותה, אנחנו צריכים לעמוד תסתכל על הפנים שלי, דומים לצבע של האדמה. הפנים שלך דומים לצבע של המדינה שממנה באת. להקיא, וההערות הגזעניות האלה... תסתכל על האדמה, היא דומה לפרצופים שלי ושלו. לא לפרצופים של חלק מהחברים שלך. אני האותנטי. זה אסון, זה אסון אישי, זה אסון משפחתי, זה אסון לאומי, זה אסון היסטורי. גם אם ישראל הייתה מוקמת במדגסקר, גם התושבים של מדגסקר היו מרגישים שזה נורא. אדוני היושב-ראש, אי אפשר לבטל זיכרון קולקטיבי. אי אפשר לבטל לא שואה ולא נכבה. ואני מרגיש... תודה. חברי הכנסת! ולא אסון, לא שואה, לא נכבה, לא אסון. אופיר אקוניס, שב במקומך. שב במקומך, אמרתי, אני אוציא אותך. מה לעשות? יש מכחישי נכבה ויש מכחישי שואה. תודה, חבר הכנסת טיבי. יש מכחישי נכבה ויש מכחישי שואה. חבר הכנסת טיבי. מה, אתה עושה לו טובה שאני מקבל משכורת? אני עושה לכם טובה שאני יושב בכנסת. אני מוסיף לכם כבוד שאני יושב בכנסת ישראל. ואני יושב בכנסת ישראל כי הבוחרים שלי שלחו אותי לשם, ואתם משלמים לי משכורת על אפכם ועל חמתכם.